שהוא השלה הקדוש שני הלכות הברית עכשיו, אני חושב למה זה דווקא ראש חודש סיוון התפילה שלו. התפלל, למה דווקא שני הלכות הברית קשורים ל... כיוון שסיוון זה מזל תאומים, ותאומים זה שני הלכות הברית. כן, תאומי צביעה, משה ואהרון. אז ממעיל השלה שני הלכות הברית, שהספר שלו זה השם הלכות הברית, אז העיתוי שלו זה בראש חודש סיוון, ערב ראש חודש סיוון, שבו מזל תאומים. ככה משמע. זה סתם, הרי לא סתם במקרים אחר היום של השלה. כולם באים להתפלל מכל הארץ, כי לפני לוחות הברית זה מבון, אצלו בספר מרומז, וזה הרי מזל דיומי של סיוון. שמילא, הספר הזה קשור לראש חודש סיוון. זה תמיד השם אמר. סתם, לא חושב את זה. זה מתבטא בתם תורה. סתם, לא חושב את זה, לא סתם סיפור. Thank you.